בוקר טוב, מה בוקר שלומך? מצוין. ברוך השם, אנחנו עושים צפונה. לפני שנבקש ממך הבהרות בעניין ויסקונסין, אני רוצה להשמיע לך שאלה ותשובה שלנו כאן איתך, כאשר אתה כבר מכהן כשר, גם של מאיר, גם שלך, מאיר כהן, וגם של חיים כץ. אני, בפעם האחרונה שבדקתי את תוכנית ויסקונסין, הבנתי שבמתכונת שהיא פעלה היא הייתה כישלון אחד גדול. אני מקווה שהשר ילמד, אם הוא יוכל להפיק לקחים וזאת תהיה באמת תוכנית השמה לאנשים למקומות עבודה, כן. אבל אם זאת תהיה תוכנית שקבלנים זריזים ירוויחו כסף, ממש לא. אני חושב שהתוכנית הזאת הפכה מהר מאוד לתוכנית משחיתה שהתעסקה בביטול קצבאות לאוכלוסיות הכי חלשות. אני החלטתי כיור הוועדה להוביל את התוכנית הזאת סוף דרכה. תהיה עצירה מוחלטת של ההפרטות האלה, תהיה עצירה מוחלטת, אסור, ההפרטה משדרת שאנחנו משתחררים מהמחויבות שלנו כמדינה. שר הרווחה מאיר כהן, גם הפרטה וגם ויסקונסין. תראה, אני לא חוזר בי מהדברים שאמרתי, ואני... התוכנית הזאת של יציאה לעבודה שכל כך משמיצים אותה בטרם עת, וכל כך מרמזים על כך שכאילו איזה יד זדונית כאן, ואמרה את זה חברת הכנסת שלי חימוביץ' לבנט, כאילו איזה יד זדונית רוצה להעביר כסף לכל מיני טייקונים. באמת שזה לא העניין הפעם. באמת שזה לא העניין. אני רוצה לתקן, מי שישלול את הקצבאות, זה לא גורמי חוץ. אבל למה אתה בכלל הולך על ויסקונסין? למה אתה לוקח את התוכנית הזאת? א', זה לא ויסקונסין. יש 102 אלף משפחות שמקבלות הבטחת הכנסה. נמצאות בתוך המעגל הזה. כן. חייבים להוציא את חלקם, את רובם, כן, מתוך הסבב, החיים הקשים האלה של לקבל קצבאות. אין מחלוקת על זה. יהיו חלקים, יהיו חלק מהם יצטרכו להגביר להם את הקצבה ולתת להם קצבה יותר גבוהה, אבל מי שכן יוכל לצאת לעבודה, יצא לעבודה. אבל בשביל מה אתה צריך את וינסקונסין, שר הרווחה? הרי לך עצמך... אבל לך עצמך יש עמותות שעובדות מתוך משרד הרווחה עם הצלחה של פי 2 ו-3. למה אתה צריך את ויסקונסין? אני חושב שאם אנחנו בוועדת העבודה והרווחה אצל חיים נשנה את הדבר שהוא דרוש שינוי, ומי שיעשה את זה זה לשכות הרווחה, ואגב, בניגוד למה שאמר חבר הכנסת גילאון, לא אנשים אחרים ישללו או יתבעו קצבה, אלא... נכון לעכשיו, זה החוק. לא, זה ממש לא. צריך לקרוא את התוכנית. יש שם הגדרה ברורה של הסמכויות השלטוניות. רק עובד מדינה יוכל לשלול קצבה. זה לא נכון. לפעמים קל לעלות לרדיו ולזרוק את הדברים. לא, זה בדיוק מה שהיה, אבל אני עדיין, אתה לא עונה לי על השאלה הבסיסית, שר הרווחה מאיר כהן. אתה היום מפעיל עמותות שיכולת ההשמה שלהם להכניס עובדים למעגל, להכניס מובטלים כרוניים למעגל העבודה, הוא נפלא. הם עומדים על 70% הצלחה. אתה מכיר אותם, אני מכיר אותם, אנחנו יודעים במה מדובר. אני בכוונה לא אומר את השמות רק כדי, אתה יודע, שלא לייצר איזה סוג של פרסום, כי כל הזמן מדובר בעמותות. והנה פתאום אתם לוקחים ולוקחים את כל מנת הכסף ומעבירים אותה לתוכנית שאתה יודע שהיא תוכנית איומה, יכול להיות שישפרו אותה. אתה הודעת שהיא איומה והיא לא נכונה, למה אתה מקבל אותה עליך? אני כראש עיר הודעתי שוויסקונסין, ואני חוזר על זה, כמו שהיא עבדה, שהיא הייתה תלושה מלשכות התעסוקה ושהייתה תלושה מהתוכניות, וכל מיני אנשים זריזים עשו בה כבשלהם, אני התנגדתי. אני בתוכנית הזאת אומר לך, ואני אומר את זה קבל עם ועדה, כי אני קורא את התוכנית, אני מדבר עם האנשים, כאן יהיה פיקוח הרבה יותר רציני, הרבה יותר נחוש. אבל החבורה הזו נכשלה. לא. היא נכשלה, מה לא, אתה יודע איזה... כן. במתכונת הישנה היא נכשלה, אבל רבותיי, האם מישהו היום
כן. מכל אלה ששוללים. בא עם תוכנית אחרת. לך יש תוכניות כאלה. למה שלא תיקח את החבר'ה של בעצמי, של אשת חיל, כל העמותות האלה שעושות עבודה נפלאה. למה אתה לא לוקח אותם? תקשיב, כי העמותות האלה לא מתעסקות בפירוק של חסמים חברתיים, השכלתיים והכשרתיים. לא, שר הרווחה, יש לך כאן שגיאה. לא, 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 אני לא מקבל את מה שאתה אמרת עכשיו. אינפורמטיבית זו שגיאה. אני מכיר את זה. גם אני. כאן יש ניסיון לקחת ולבנות מערך שלם של מעונות יום, של הכשרות, של הכוונה, של מימון הוצאות נסיעה. יש כאן מערך שהם לא מתעסקים עם זה. עכשיו, נבוא לוועדת העבודה והרווחה. אין שום ספק שהתוכנית הזאת כמו שהוצאה, כמו שהוצביעו עליה ואמרנו את זה, תצטרך לעבור הרבה יותר מאשר פיינטיונינג. א', אני תומך גדול במה שנאמר. אז מה עשיתם? קודם הצבעתם על התוכנית ואחר כך אתה אומר נבנה אותה מההתחלה? זה הרי אנחנו בתוך עמנו אנחנו יושבים. לא לבנות אותה מההתחלה, אלא לשנות. אני חושב שמה שצריך עכשיו לעשות בתוכנית זה לחזק יותר את הדרג של לשכות כן. העבודה, של הפקידות הממשלתית, לא איזה קבלן או נציג של קבלן יקבע שזה או אחר יורידו לו את הקטע. אז אולי את הקטע המסוים הזה הקבלן לא יקבע, אבל עד לנקודה הזו הקבלן יקבע הכל, ומשום לא כך... המשמעות היא שגם אם פקיד ממשלתי יבוא וישלול את הקצבה, הרי הוא יעשה את זה על בסיס הדברים של הקבלן. זאת בפעם שעברה למשל, מלכבים לא יכלו לגשת, היום הם כן יכולים לגשת, ויקשו לשם אנשים שלא רוצים להרוויח להשבעים באמת מתוך איזה כוונה חברתית לעזור. אתה לא מצליח להסביר לי פתאום את הצורך הזה, דווקא בוויסקונסין, במקום כל העולמות הנפלאים, יש לנו אנשים... כל כך טובים, עם פעילות כל כך רצינית, שזה פשוט, אני לא מצליח להבין את הסיבה. רינו, כשאתם החלטתם שזה תוכנית ויסקונסין, אז שום דבר לא ישנה אתכם. זה השם שלה. ויסקונסין, אנא ממך, זה לא השם שלה. התוכנית נקראת יוצאים לעבודה. כן, אבל אני כבר יש לי דוקטורט במכבסת המילים, השר הרווחה מאיר כהן, אני באמת... אני לא מסכים איתך שזה מכבסת מילים. זה לא, אנא ממך, תיקח את התוכנית, אני מוכן לשלוח אותך. אני רק רוצה להגיד לך, תקשיב טוב. הכנסת, הודעת הכנסת, זה הציטוט, אושר בקריאה ראשונה נקודותיים. תוכנית ארצית לשילוב מובטלים בעבודה, סוגריים, פתח סוגריים, תוכנית ויסקונסין, סגור סוגריים. זה לא שאני מתעקש לקרוא לכך. זה שם התוכנית. אני יודע שהחוק שעליו הצבעתי נקרא תוכנית. לעבודה. אבל אני אומר לך, הרי אני קורא את הטקסטים okay. האלה מתוך טקסטים, אני לא מספר לך סיפורים, שר הרווחה מאיר כהן, אתה מאמין לי. אני לגמרי, א', okay. אני לגמרי מאמין okay. לך, אבל אני עוד פעם אומר, okay. אנחנו כולנו, גם במשרד שלי, ישבנו, השבנו את שני התוכניות, okay. ראינו שיש הבדל גדול מאוד, סימנו את הדברים okay. שצריך, א', אמרנו שצריכים לגשת... אתה לא היית היוזם של התוכנית הזו. לא אתה יזמת את התוכנית הזו. התוכנית הזו באה מהאוצר. באה לגמרי, היא באה מהאוצר, אבל... אז למה אתה מקבל את התוכנית של האוצר? תראה, אני מנסה לחפש דרכים שהאנשים שלא מסוגלים לעבוד, אנחנו נהיה חייבים לעזור להם לצאת לעבודה. ומי שכרוני לא יכול לעבוד, אנחנו נהיה חייבים להגדיל להם את הקצבאות. אבל אי אפשר לשבת. אוקיי. כש-104,000 משפחות לא נמצאות במעגל עבודה. אין מחלוקת על זה. אין מחלוקת על זה. השאלה איך מכניסים אותם למעגל העבודה. ישראל והרווחה מצאו פתרון נפלא. מושם כל יום. עובד נהדר, על פי כל הקריטריונים. למה פתאום לוקחים 150 מיליון שקל ושמים אותם במקום אחר לאנשים אחרים? שר הרווחה מאיר כהן, אתה לא נותן לי את התשובה על זה. בבקשה? אני עוד פעם אומר, כולם, הרי זה מכרזים. גם העמותות האלה שאתה מדבר עליהן, המכרז הזה פתוח בפניהם, ויקשו עמותות, ואנחנו מאפשרים לעמותות לגשת. אני לא רוצה למכות בשמות, כי באמת זה לא המקום. אבל אני אומר לך,
כשאנחנו נשב ואנשים ישבו בעבודת הרווחה, אנחנו יודעים בדיוק מה צריך לשנות בכדי שהתוכנית הזאת תהיה תוכנית שיש בה הרבה יותר תקווה, והיא ממש לא תהיה דומה לתוכנית ויסקונסין. שר הרווחה מאיר כהן, תודה רבה לך על כל העברות. תודה רבה, בוקר טוב. ואנחנו לספי, שורת סיכום שלך? לא, ישנה מילת קסם, אולי הרע אחת, שמכשירה בעצם כל גזרה, זה ה-OECD. שמענו את יאיר לפיד אומר בתחילת שבוע שבגלל הסכמים של שטיינץ עם ה-OECD אנחנו מעלים את המס על האלכוהול, וגם כאן, בדברי ההסבר להצעת החוק, ה-OECD ברך על המהלך. כן, ברך. כן. עם הברכה של ה-OECD אנחנו נסתפק.